והיום בנרגילה לנד נסביר לכם על הראשים, ההבדלים בראשים, מה הייחודיות של כל ראש, מה היתרון של כל ראש, חיסרון של כל ראש. אז ככה, הראשים מתחלקים לכמה ראשים, יש ראשי חרסינה, כל מיני גדלים, ראשי חרסינה גדולים, ראשי חרסינה קטנים, ראשי חמר גם, גדולים, קטנים, ראשי סיליקון, ראשים חדשים שיצאו בארץ, ראשים שגם להם יש כל מיני יתרונות שכבר נסביר, ראשי פאנל וראשים משולשים, יש גם כפולים ומרובעים. אז ככה, הראש הסטנדרטי זה ראש חרסינה, הראש שבדרך כלל מגיע עם נרגילה. היתרונות של הראש חרסינה שהוא מגיע בשלל צבעים, הוא יכול להתאים לכל נרגילה. הוא קצת יותר חזק, יותר עמיד. זה הראשי חרסינה. ראשי חמר, היתרון של ראש חמר זה שזה חומר שמתחמם יותר לאט. הראשי חמר מומלץ לשים אותם חצי שעה לפני השימוש הראשון בכוס מים. זה מה שמחזק אותם, מה שמוביל אותנו לחיסרון שלהם שהם קצת יותר שבירים. כמו שאתם רואים יש ראש חמר גדול, ראש חמר קטן. ההבדלים ביניהם שבראש חמר קטן בדרך כלל מדליקים גחל אחד ואחריו שהוא נגמר אפשר להדליק אולי עוד גחל. בחמר גדול אפשר להדליק אפילו 3 גחלים אחד אחרי השני. זה מומלץ בעיקר לישיבות ארוכות, מאוד מומלץ. ראשי סיליקון, הראשים החדשים. ראשי סיליקון זה ראשים שעשויים מחומר לא שביר כמובן, כמו שאתם יכולים לראות זורקים אותם ולא נשברים. גם אותם יש בגדול, יש בקטן. יתרון של ראש סיליקון גם שהחומר שלו הוא פחות מתחמם, פחות צורף את הטבק, וראש סיליקון נכנס אוטומטית לנרגילה ללא גומיית חיבור, מה שמקנה לו עוד יתרון. ראש פאנל זה ראש חרסינה, או שלפעמים יש גם מחמר, שיש לו בליטה קטנה. הבליטה הזאת גורמת לנוזל של הטבק לא לנזול לתוך הכד וככה פחות ללכלך את הנרגילה. הראש המשולש, כמו הכפולים והמרובעים, זה ראש בעל 3 ראשים. יתרון של ראש משולש זה שאפשר לעשות מיקסים של טעמים, לעשות ממש ערבובים, תפוח, ננה ולימון וכל מיני כאלה. עוד יתרון של ראש משולש שאפשר ממש להכין 3 ראשים מאותו טעם, לעטוף את כולם בנייר כסף ופשוט לחורר אותם אחד אחד. מה שמונע מכם פשוט להכין 3 ראשים אחד אחרי השני ופשוט להכין אותם מלפני. ראש נוסף שאפשר לראות זה ראש חמר מצופה. הוא עשוי מחמר כמו הראש הרגיל, רק שהוא מצופה בלקה, זה הופך אותו ליותר חזק, פחות שביר. גם אותו יש בכמה גדלים, זה למשל ראש גדול, יש אותו ביותר קטן, אפשר לשים עליו יותר גחלים. אלה כל הראשים, כמובן שאם יהיו ראשים חדשים ישר ניידע אתכם, נפרסם לכם. תודה רבה. כמובן שאת כל הראשים ניתן למצוא אצלנו בנרגילה לנד, כולכם מוזמנים.